יום עצמאות שמח! אז בשנים האחרונות בערב עצמאות היו לי הופעות. והשנה, בגלל כל המצב, אין לי הופעות, והחלטתי שאם אני כבר בבית, אני הולכת להרים מסיבת יום העצמאות כיפית וטעימה במיוחד. אז בואו איתי למטבח ותראו איזה כיף אני הולכת לעשות. אז הדבר הראשון שאנחנו הולכים להכין זה עוגת אוראו דגל ישראל. שוקולד לבן. הוא אחראי על האפייה ואני אחראית על הקישוט. העוגה שאנחנו מכינים זו עוגת אוראו. אנחנו הולכים להכין אותה ממש כמו שמכינים עוגת ביסקוויטים, רק עם כמה תוספות וכמה שינויים. שמנו קוביות שוקולד לבן, נוספנו שמנת והכנסנו למיקרו שימס. מערבבים היטב את השוקולד המומס ביחד עם השמנת. אני בודקת שהמצלמה מכוונת טוב ורואים היטב. ושוב בודקת את המצלמה. בינתיים אני ממתינה לשמנת המתוקה שאני צריכה להכניס למיקסר. הגיעה השמנת, שמתי אותה בקערה ואני מכניסה אותה לתוך המיקסר. ועכשיו אנחנו ממתינים. הריקוד שרקדנו ממש ברגע זה, זה ריקוד שחשבנו שאולי נרקוד אותו בחתונה שלנו, אבל אחר כך ירדנו מהרעיון, אז פשוט היום אנחנו רוקדים אותו, סוג של מזכרת. עכשיו אני מפרידה את האוראו. חלק אחד נשאר עם הלבן, חלק אחד נשאר בלי. כן, נשברו לי כמה עוגיות באמצע, אבל לא נורא, זה מסתדר בעוגה. יופי, סיימתי להפריד, ועכשיו אני תובלת את העוגיות בשמנת המתוקה עם השוקולד הלבן ומסדרת אותם בתבנית ממש כמו עוגת ביסקוויטים. מוסיפה שכבת קצפת ותובלת שוב את העוגיות לקומה השנייה ומוסיפה שוב קצפת. ועכשיו הגיע הרגע שאני הכי אוהבת בעולם, לקשט. אז באווירת יום העצמאות החלטנו שאני הולכת לקשט את העוגה ממש כמו דגל ישראל. כן כן, כמו שאתם רואים אנחנו גם קצת מלקיקים מהקצפת שנשארה בקערה. נו, מה לעשות, כולנו ילדים בפנים. ועכשיו אני מתחילה לקשט את המגן דוד. אוקיי, אז העוגה שלנו מוכנה, והדבר הבא שאני הולכת להכין זה פיצת יום העצמאות. לקערה אני שופכת קמח, שמן, סוכר ומים פושרים. סוגרת את המיקסר ומגלה שיש המון כלים בכיור, אז אני מוציאה כפפות ומחליטה לעשות כלים, אבל אז אני רואה שהבצק מוכן. אז בינתיים אני עוטפת את הקערה בניילון נצמד ואני הולכת לשים את הבצק בתפיחה. ואני מתחילה לשטוף את הכלים במרץ. אחת ממטלות הבית הכי אהובות עליי זה משהו שקשור לשטיפה, או שטיפת הבית או שטיפת כלים. עכשיו אני רואה שהבצק מוכן והוא טפח יפה, ואני מתחילה להכין את הפיצה עם כל התוספות שאנחנו אוהבים. רוטב פיצה, גבינה צהובה, פטריות, זיתים שחורים וזיתים ירוקים. אני שופכת קצת קמח על השיש ומתחילה לרדד את הבצק. לוקחת חתיכה נוספת, מרדדת את הבצק. עכשיו הגעתי לשלב שאני הכי אוהבת בהכנת הפיצה. אז אני שמה רוטב פיצה, גבינה צהובה, ותוספות. בואו נראה אם אתם מצליחים לנחש מי אוכל את הפיצה עם הזיתים ומי אוכל את הפיצה עם הפטריות. תרשמו לי בתגובות למטה.
הפיצות מוכנות ואנחנו מכניסים אותם לתנור. ובינתיים לחגיגה הישראלית שלנו אנחנו הולכים להכין פופקורן. אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני ממש נהנית לראות את התהליך הזה. איך גרעיני התירס הופכים להיות פופקורן ממש. ומה שמדהים זה שמכמות כל כך קטנה יוצא כל כך הרבה פופקורן. תסתכלו בעצמכם. ועוד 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 ועוד. וזה ממש לא מסתיים בקרוב, עוד המון פופקורן יש. כן, כן, זה עדיין ממשיך. פשוט מדהים. יופי, אז הפופקורן שלנו מוכן. נוסיף קצת מלח. והפיצות גם הן מוכנות. בעלי זיו מוציא את הפיצות. אז יש לנו פיצה לארוחת ערב, קינוח חוגה ופופקורן לנשנוש. צהרי יום העצמאות שמח, היום אנחנו הולכים לעשות פיקניק במרפסת. אז אני פורסת מפה, כמובן, בצבע סגול, על השולחן. בינתיים זיו בעלי מכין על האש. והבאתי את קערת הסלט לאמצע כדי שתתפוס את המפה, והמפה לא תעוף. עכשיו אני עורכת את השולחן, אני שמה צלחות, סכום. אני חייבת לציין שפיקניק במרפסת זה הדבר הכי נוח בעולם. כל דבר שאני צריכה אני פשוט נכנסת הביתה ולוקחת. מה שלא קורה כשיוצאים לפיקניק בטבע וצריך לסחוב כל כך הרבה דברים מראש. אנחנו מסיימים לארגן את השולחן, זיו עומד לסיים להכין את האוכל. ויש לי שתי צלחות, צלחת אחת לשים בה את הבשר וצלחת השנייה לחסות כדי שלא יתקרר ושלא ייכנסו כל מיני יתושים או ברחשים מעופפים. וכמובן, כמו כל על האש טוב, פיתה שרופה. אנחנו מתיישבים לאכול ושיהיה לנו בתיאבון. אנחנו עומדים לסיים לאכול, ואם יש משהו שאני הכי אוהבת לאכול אחרי שאני מסיימת לאכול על האש, זה טה-טה-טה-טה-טה-טם! מרשמלו על האש! עכשיו, אני יודעת שיש אנשים שכשהם מכינים מרשמלו על האש הם תופסים את השיפודים באוויר ופשוט מחכים שזה יתחמם. אני ממש ממש אוהבת את זה כשזה שרוף, ולכן אני מניחה את המרשמלו ממש על המנגל. בתיאבון! אם אהבתם את הסרטון אני אשמח שתלחצו לייק ותרשמו לי בתגובות. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ הזה, נופיק יוטיוב, אני מזמינה אתכם להירשם. ואם אתם עדיין לא עוקבים אחריי באינסטגרם, זה הזמן. כל מה שקורה מאחורי הקלעים שלי שם בזמן אמת. אוהבת אתכם מלא וניפגש בסרטון הבא. ביי!